יום שני, פרשת ואתחנן, השבוע של שבת נחמו, ואנחנו שיעור זרע שמשון, בית כנסת, גאולת ישראל, אבנר, איפה אנחנו נמצאים? בתחנה מרכזית, בנס ציונה, שנת תשפ"א, בסיפור ישועה, גם היום כמו בשבוע שעבר, ביום חמישי, לא סיפרנו ממש סיפור, אלא הזכרנו לציבור. ההילולה של רבינו, בעל הזרע שמשון, רבי שמשון חיים נחמני, בעזרת השם יחול, בו' באלול. בעזרת השם, בו' באלול, ואנחנו מתקרבים פחות מחודש. ולצערנו, אנחנו לא יודעים את מקום קבורתו, מה הכוונה, כבר הזכרנו בו כמה פעמים, יודעים איפה קברו אותו, אבל הרשעים חרשו, באיטליה חרשו את המקום ובנו שם בית ספר נוצרי. חפרו את המקום ובנו שם בית ספר נוצרי. ויש חלק מהקברים של היהודים העבירו, וחלק נשארו במקום הזה. אז אנחנו יודעים בדיוק איפה הבית קברות, אבל לא יודעים אם בעל הזרע שמשון קבור בבית קברות הזה, או שהעבירו אותו. אם שאר היהודים האחרים העבירו לבית קברות השני, לא נודע מקום קבורתו, לא ישיר זרע אחריו, אז אנחנו, התלמידים שלו, בעזרת השם נחגוג הילולה בו' באלול. אנחנו הבנים, כן, הרוחניים. למה אנחנו מזכירים את זה? יש המון המון סיפורים בסיפורי ישועות, אנשים שקיבלו על עצמם ללמוד זרע שמשון, וגילו בדיוק ביום שהם נושעו, אם זה זיווגים, פרנסות או כאלו, פתאום זה ראו שזה קורה בו' באלול. אז אנחנו קוראים מכאן, יוצא בשבת בעזרת השם. אבל אנחנו נעשה הילולה, או לפני או אחרי, בעזרת השם. גם אור החיים הקדוש שומרי השנה יקדים בכמה ביומיים. זה באותו עניין. בעזרת השם, כן, שלא זה יהיה הבעיה. אז אנחנו קוראים כאן לכל האלו שנמצאים איתנו בשידור חי מכל העולם שמחוברים אלינו, מאות מאות של אנשים שמחוברים, קבלו על עצמכם לכבוד הזרע שמשון, מי שעדיין לא נתפס לשיעורים רק מדי פעם מקשיב, לפחות עכשיו, שלושה שבועות עד ההילולה ובעזרת השם כולנו נראה ישועות, כל אחד במה שהוא צריך. נזכיר את מחזיקי השיעור, אברהם בן אסתר תקווה בטובה, גילה בטובה, ולעילוי נשמת יוסף בן ניסים וכל מי שתרם הספרים, להצלחה וברכה כל אחד בכל הישועות שלו. ונזכיר, היה היום היורצת של 10 שנים אצלנו בשיעור, 5 שבועות אחרי החתונה נפל משה, אתה יודע מי זה? משה הגריס, הבן של שריאל שיה, התחתן 5 שבועות אחרי זה נפל ונהרג לו עלינו בן יחיד, נשארו לו 2 בנות. זה היה היום ההזכרה, משה בן שריאל. אז בואו נלמד. עמוד ראש צד ג', אנחנו רק נקדים קצת, שאחר כך נוכל לנסוע. יש לנו את הרב כיסא רחמים, שזה הרב רחמים מלמד, הכהן. נותן לנו קצת רקע לעניין של ואתחנן, מכאן אנחנו נעבור לחידה, ומהחידה לזרע שמשון, ואנחנו נצלול במים העמוקים, שאחר כך נראה למה היה שווה לבוא היום. פרשת ואתחנן. משה רבינו מתחנן לקדוש ברוך הוא. ומה קרה? מה באמת הבעיה של הקדוש ברוך הוא? בסדר, אז החלטת. קדוש ברוך הוא, אתה רוצה לראות שאצלך מילה זה מילה? פוליטיקאים רוצים לראות לפעמים מילה זה מילה, גם אם בן אדם יודע שהוא מפסיד קריירה וכאלו, אבל הוא רוצה לראות שהוא נאמן במילים שלו. אמנם בפוליטיקה זה לא כל כך נכון, אבל מה, משה רבינו מתחנן לקדוש ברוך הוא 515 תפילות. כמו שנראה עוד מעט. אז הקדוש ברוך הוא בסדר, נשבעת לו שאתה לא נכנס לארץ ישראל. יאללה, כמו שאומרים, תן לו להיכנס, דקה אחרי שהוא ייכנס, קח את הנשמה שלו. אבל לפחות שיזכה, שיראו בעולם, הנה התפילות שלך שוות. מה זה הדבר הזה, משה רבנו מתחנן? הקדוש ברוך הוא אומר לו, רב לך, רב לך, אל תוסף לדבר אליי, כי לא תעבור, בעיניך תראה, אבל אתה לא עובר את הירדן. מה מונח פה? אז יש לנו פה מרב כיסא רחמים אומר, מביא קודם כל כמה ראשי תיבות יפים על כל העניין הזה של המניין הזה של התפילות. אז הוא מקדים, אנחנו הרבה חוזרים על זה פה, שיש בשמיים אוצר מתנת חינם. כאן הוא מוסיף על זה הרב כיסא רחמים, שהאוצר מתנת חינם זה יהודי מקבל לא שמגיע לו. מה פירוש? עכשיו בן אדם אומר לקדוש ברוך הוא, תשמע אבא לי, אני צריך מכונית, אני צריך דירה, אני רוצה ילדים. מה פתאום, מה מגיע לך? קיבלת כל כך הרבה ממני, מה אתה עוד רוצה ממני? אתה כבר במינוס. לא מגיע לי, אוצר מתנת חינם. אוצר מתנת חינם, מי שמבקש מקבל. כמובן אם זה לא לרעתו. שלמה המלך ביקש מהקדוש ברוך הוא שכל
מה שאדם מבקש בבית המקדש יתקבל, חוץ מאושר ששמור לבעליו לרעתו, שזה לא. יש לפעמים שהקדוש ברוך הוא לא יכול לתת, כי זה רע לאדם. אבל כשאדם מבקש מאוצר מתנת חינם, הוא מקבל. אומר כאן הרב כיסא רחמים, אם אדם עושה גם כן פעולה, הוא מקבל פעמיים. למה? כי כשאני רוצה לעשות משהו, אני רציתי ועשיתי. כן? דיברתי עם שומרי. אמרנו לו, חיפשנו אותו פה אתמול, אתם מדים, בשיעור אתמול בתשעה באב. שאלנו, שומרי פה? אז הוא אומר לי, הוא תכנן לבוא. אז זה שהוא תכנן, 50% שכר. אדם שתכנן ובא, הוא מרוויח פעמיים. גם על הרצון וגם על העשייה. הקדוש ברוך הוא על כל דבר משנה. כל דבר טוב. הרי מחשבה טובה, הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה. כשאתה תעשה את המעשה, תקבל פעמיים שכר. וזה המשנה אומרת, יש ארבעה סוגים בהולכים לבית המדרש, יש הולך ואינו עושה. הגיע ואין שיעור בסוף, הרב לא נמצא. הוא את השכר שלו מקבל של ההליכה. יש לפעמים, אדם הולך, לא הולך ועושה. הוא לומד שידור חי בזום, ישר מהבית. הוא לומד, אבל אין לו שכר הליכה. ויש אדם שגם הולך וגם עושה. אז הוא מקבל פעמיים, גם מגיע ישר מהבית, שם את האוטו ומגיע. ויש אדם שלא מגיע. עכשיו, העמידה הרביעית היא הכי קשה, זה לא הולך ולא עושה. כל פעם שפוגשים אותו, איפה היית? הוא אומר, תאמין לי, כבר הייתי בדרך. איך שיצאתי, קרה לי איזשהו פנצ'ר בגלגל. אחר כך יצאתי הרחוב השלישי, יצא אותי שוטר נתן לי דוח כי אני בלי מסכה. מכירים את הסיפורים האלה. זה מה שנקרא מיום שחרב בית המקדש, שערי תירוצים לא ננעלו. זה יש בשפע לכל אחד. אז אומר לנו כאן, ואת חנן, משה רבנו ביקש פעמיים, גם על המחשבה וגם על העשייה, זה הקדוש ברוך הוא נותן לכל אחד. משה רבנו לא קיבל, לא קיבל, כבר נבין למה. ונקרא פה מה שאומר לנו משה, מפני שמשה ראה ברוח הקודש חורבן בית המקדש, והריגת רבי עקיבא, ועשרה הרוגי מלכות, אנחנו כבר יודעים שרבי עקיבא זה משה רבנו, ורצה לעלות לארץ ישראל ולבטל את הגזרה הזאת. וזה שאמר, העברה נע והרה, ככה מתחיל הפרשה, העברה ראשי תיבות, הריגת רבי עקיבא באמירת אחד. המילה העברה, עוד הפעם, הריגת רבי עקיבא באמירת אחד, באחד, אחד. אומר משה רבנו, העברה, בבקשה, אני חייב לכנס. לא שחשוב לי לכנס שאני אוכל שיהיה לי עוד חותמת בדרכון. יש כאלה עושים תחרות, כמה חתימות יש להם בדרכון. לא זה העניין. אני רוצה להציל את רבי עקיבא. נער השטבות, נבוזרדן ואספוסיאנוס. נון א'. זה מה שאומר, והתחנן אל השם בעת העיר השטבות איבה. זה ואיבה השיט בין איכה ובין אישה, איבה נוטריקון, איכה ישבה בדד, זה שמענו אתמול הרבה. בעת העיר, לאמור, בעת נוטריקון ב-17 תמוז, בעת ראשי תיבות, ב-17 תמוז, והאריכה פה 1-20 יום בין המצרים כמניין ההיא ביות, ומביא פה את כל החשבון, לאמור נוטריקון, אני לא אגיד את השמות, יש לנו את ארבע שמות של התומה, של הנקבות, של הסטראחה, שזה למד יוד, למד יוד תף, ואיגרת מחלת ורשעה, שהמה שלטו עליהם בימים האלו. וזה אנחנו אומרים בתפילת ראש השנה, והרשעה כולה תכלה, באשן תכלה. הקדוש ברוך הוא אמר למשה, אי אפשר שלא יחרב בית המקדש. אז מה רוצה משה? שלא יחרב בית המקדש. זה המסירות נפש שלו. 515 תפילות אומר, הקדוש ברוך הוא תציל אותי. לא אותי, את הילדים שלך. אמר לה, הקדוש ברוך הוא, אין מצב. בית המקדש חייב להיחרב. ומדוע? כן, כי אי אפשר שלא יחרב מפני שאינם מקבלים תוכחות. גמרא כבר מביאה, אין מי שיגיד לנו תוכחה, אם אדם אומר לאחד, טול קסם מבין שיניך, אומר, נתקע לך פה, אכלת בשר, נתקע לך בין השיניים. אומר לו, למה מי אתה שתגיד לי? טול קורה מבין עיניך. אתה תגיד לי שאני אכלתי בשר, אתה אתמול שתית קפה וכל החולצה שלך מלוכלכת. נו, מה הקשר? תגיד, תודה שאני בא לעזור לך. אנחנו לא מסוגלים לקבל תוכחה. ואם אתה עולה לארץ ישראל, אין להם מנחם לא למתי מדבר ולא לבני הגולה שאומרים עבדה תקוותינו. משה רבנו בתחיית המתים, ודיברנו על זה בשבוע שעבר, שאור חיים הקדוש אומר שהוא מלך המשיח, והוא עתיד להביא איתו את המתים, את כל מתי מדבר, להביא איתו מעבר הירדן. מי הוא זה שיגאל אותנו? כולם מתי בארץ ישראל ואין צדיק אחד בחוץ לארץ?
אלא בעל כורחם אתה מחויב להישאר בחוץ לארץ שהתנחמו בגלות. וזה שאמר ואתחנן ראשי תיבות, ואם אתה תעשה חסד, נחם נתקעים. משה, אתה לא נשאר בשבילך, אתה נשאר בשביל העם שלך. ולאו די כאתה לבדיך, אלא נשארו איתו עוד שלושה צדיקים. עזרא הסופר, יחזקאל הנביא ומשה. שלושה צדיקים נשארו שם ביחד. עוד הפעם, מי אלו הצדיקים? עזרא הסופר, יחזקאל הנביא ומשה רבנו, אלו שלושת הצדיקים שהם מכניסים את המתים לארץ ישראל, לעתיד לבוא. וזה שאומר הנביא ישעיהו, בעזרת השם נגיד בשבת, נחמו נחמו, עמי, השבת אנחנו נאמר, מה זה עמי ראשי תיבות? נו, מי כבר יכול לחבר? אמרנו שלושת הצדיקים שלא נכנסים לארץ. מי אלו עמי, עזרא, משה ויחזקאל? עמי, נחמו נחמו, עמי. מי ינחם את עם ישראל שנמצאים מחוץ לארץ? עמי, עזרא, משה ויחזקאל. עזרא אבל לא קבעו כאן. הוא עלה, לא יודע אם הוא עלה. עזרא לכאורה כן. כנראה שהוא לא קבעו כאן לפי זה. או שזה מדרש חלוק. כן. וזה שאמר משה מגיע לפרעה ומה הוא אומר לו? שלח עמי ויעבדוני. שישלח את עמי. מפני זה אמר משה ויתחנן אל השם. והקדוש ברוך הוא ישיב לו ויתחנן. כמו שאמרנו ויתחנן אותיות עד חנון גמטריה תף קוף. יוד היי, רוצה לומר, מהארץ עד השמיים יש לנו 500, מעלת 500 שנים, ואני לא מקבל את התפילות שלך, גם שאתה מתפלל 515, לא כי אתה לא ראוי, אלא אתה ראוי, אבל אתה אמור להכניס את בני ישראל איתך ביחד שאתה נכנס לארץ. זה חלק אחד, הקדמה ראשונה של השיעור, ועל זה לבד כבר אפשר לומר קדיש עם על ישראל. עכשיו נראה את החידה, איך הוא נותן לנו פה על הרי התחנן. בפני דוד, פרשת ויתחנן. מעניין שהספר הזה, פני דוד, הוא ספר די חדש, שהוציאו אותו, הוא מאוד בבלגן, הוא לא מסודר כל כך לפי הפרשיות, הוא לא לפי הסדר. ויתחנן, השם כן. השם אלוקים, אתה אכילות להראות את עבדך, את גודלך לפסוק הזה, הוא מביא מספר שתי ידות, אני לא יודע מה זה הספר הזה, והאחידה, אנחנו יודעים הרי שהוא הוציא את הספר שם הגדולים לאחידה, שם הוא כותב את כל הספרים. כשאנחנו רוצים לדעת על ספר, אם הוא ספר ראוי או לא, בודקים בשם הגדולים לאחידה, אם הוא מעיד על הספר הזה שזה בסדר. ואנחנו כבר יודעים שהאחידה הוא תלמיד של הזרע שמשון. אז ככה שהזרע שמשון יש לו נחת רוח, שאנחנו מזכירים את התלמיד שלו גם כן כאן בשיעור. ואפשר במה שכתבו משם, משם הרב מגלה עמוקות. ומשה ואהרון לא נכנסו לארץ ישראל, מדוע? לפי שהם נולדו מיוחבת, שהייתה דודתו של אמרם, ועתידה תורה לאסור. הרי משה ואהרון ילדים לא קשרים. אם הם היו צריכים היום להתחתן, היו צריכים ללכת לקפריסין. למה? כי אחרי קבלת התורה, דודה אסורה. אסור לאדם להתחתן עם דודה שלו. ואמרם התחתן עם דודתו, עם יוחבת, יוצא שמשה ואהרון הם ילדים לא קשרים אחרי קבלת התורה. ולכן לא יכולים להיכנס לארץ. ובואו נראה את הראיה, כמו שכתוב שם, בשעה שאלה משה למרום. אמרו מלאכי השרת, מה לילוד אישה בינינו? כלומר, איזה אישה הידועה? איך משה רבינו, שנולד מאמא כזאת, מפסולי חיתון, הוא יכול לבוא לכאן לבין המלאכים? איך הוא יגיע אלינו? כלומר, אישה ידועה יוכבת שנתגרשה מהמרה וניסית לליצפן בפרנח, כמו שהזכרנו פה בזמנו, בתרגום יונתן מנוזיאל, והחזירה אמרם ונולד משה. אז יש פה כבר עוד בעיה. מילא אהרון הכהן נולד רק מדודה, אבל משה כבר נולד מאחרי שיוכבת כבר התחתנה עם מישהו אחר, והיא חזרה בחזרה לאמרם. אלדד ומדד. יפה, אז אם ככה משה רבינו בכלל יש בעיה איתו. ואב אליהם מחזיר גרושתו מי שניסית. וזה שאמרו, מה לילוד אישה? שהוא בא מאישה אסורה, משה רבינו. ואמר לי, עונה הקדוש ברוך הוא למלאכים, לקבל תורה בזה. מה, לא יודעים שהוא בא לקבל תורה. אלא בזה שבא לקבל את התורה, זה אומר שעד עכשיו לא היה איסור. נכון שאחרי שקיבלנו את התורה הכל אסור, אבל קודם אין שום בעיה באיסור הזה.
ומשה רבנו ברור פחד היתיב שלא יהיה מעכב משהו בא מיוחבת. וכדברי, הוא מביא פה עוד כמה ספרים, מה אתה אכיל אותה להראות את עבדך, זו מתן תורה. אז משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, אתה זוכר שעליתי לרקיע פעם ראשונה, והמלאכים עשו לי בעיות, אז אתה הצלת אותי. שמה אמרת לי? לקבל תורה בה. ממילא אין כאן איסור. אז אני רוצה לכנס לארץ. למה עשו לי לכנס לארץ? כי התורה אסרה על דודה. אבל אתה, הקדוש ברוך הוא, הגנת עליי, ואמרת למלאכים שזה היה קודם קבלת התורה, אז זה הברנה והרא, אז תרשה לי לכנס לארץ ישראל. ואין כאן איסור שבא מיוחבת. ויאמר השם, רב לך. מה שקבלת התורה וקיבלת התורה ולא עיכב זה, אבל גם לבוא לארץ ישראל לא אפשר. למה? אומר לו, אתה זוכר את הסבתא רחל? למה היא הייתה צריכה למות בכניסה לארץ ישראל, בשביל שיעקב אבינו נשוי לשתי אחיות? אז הוא אומר, אפשר לומר לך, רב לך, שהוא יעקב אבינו עליו השלום יוכיח, שמתה אשתו כדי שלא יהיה נשוי בשתי אחיות, ולכן אל תוסף דבר אליי, זה מסביר לנו הרב החידה. הוא מעריך עוד בכל העניינים, אבל אנחנו רוצים גם כן זרע שמשון. רבי יונתן אפשיץ מביא את העניין, גם החידה בהמשך, וגם רבי יונתן אפשיץ, כמה תפילות התפלל משה רבנו 515, כבר פעם עשיתי איזה פה את החשבון הזה. רבי יונתן אפשיץ עושה חשבון מאוד פשוט. ממתי משה רבנו התחיל להתפלל? מאיזה יום התחיל להתפלל? את ה-515, זה לא היה ביום אחד, כן? כל התפילות, מטו באב. למה טו באב? אחד הסיבות שאנחנו חוגגים שקלו מתי מדבר, הרי הגמרא מביאה בתענית, מה היה שם הסיפור? בכל תשעה באב היו נכנסים לקברים, כל אחד היה קובר לעצמו קבר, ובבוקר היו אומרים, מי שחי שייצא. אז היו אנשים בודקים, רגע, אני חי או מת, כל אחד היה נותן לשני צביטה כזאת, וירדו מחי. כמה ירדו כל שנה? איזה 13.5, 15,000. ירדו כל שנה, היו נשארים למות. שנה האחרונה, הקדוש ברוך הוא מחניים. הקבוצה האחרונה יצאו בתשעה באב. עכשיו, הם ידעו בטוח שהם מתים, כן, הקבוצה האחרונה כבר לא היה ספק. הרי כל אחד אמר, רגע, אולי אני, אולי החבר שלי. אז הסתדרו. אבל הגיעה השנה האחרונה, אלו האחרונים ידעו, הם בטוח מחר לא חוזרים הביתה. הפרדו מהאישה, כתבו צוואה, עשו עם עורך דין חתימה על הצוואה שלא יהיה מריבות בה. מי משלם את הקבר, מי כותב את המילים, הכל שיהיה מסודר, איפה עושים הזכרות, שלא יהיה מריבות. פתאום הוא חוזר הביתה, אשתו אומרת לו, סליחה, מאיפה הגעת? כבר אמרת שאתה לא חוזר, טוב. עכשיו, הם חשבו שהם טעו בירח. אז ככה כל יום חזרו לקבר, עד שהגיע ט"ו באב, ראו ירח במלואה, אמרו, אין פה טעות, שמע מינה שהקדוש ברוך הוא סלח לנו, ואז היה חגיגה גדולה, זה אחד הסיבות שאנחנו חוגגים ט"ו באב. למה מחל להם? לא עשו תשובה אמיתית, יפה. הם ידעו שהם בטוח מתים, אז עשו תשובה. יפה. אז אם ככה, משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, יש פה כמה אלפים, איזה 15,000, שוויתרת עליהם. אז גם אני רוצה שתוותר לי. מאותו יום הוא התחיל להתפלל, מטו באב. עושה חשבון, לא ניכנס לחשבון, צריכים פה בשביל זה את הרב נחומברג עם הלוח, והיה פה אתמול מערכת שלמה, כן, של הרב נחומברג, לעשות את החשבון, איך מגיע בדיוק החשבון ל-515. איך? כי כל יום מתפללים שלוש תפילות, ויש לנו 200 ימים, 200 כפול 3 זה 600, מורידים שבתות וחגים. עכשיו הוא מוכיח, זה רק הרבי יונתן אפשיץ שהיה גאון עצום, הוא עושה חשבון שבאותה שנה יצא זין באדר בשבת, וראש השנה, יום הכיפורים, ראש השנה, סוכות ושמחת תורה, יצא גם בשבת. ומילא נופלים, לא נופלים ימים של תפילות, כי אם אני רוצה להוריד גם חגים, אז יורד עוד איזשהו 9 תפילות. לכן הוא מוכיח בדיוק שהיה 515 תפילות מטו באב עד זין באדר כפול 3, ובטו באב בערבית הוא עוד לא התפלל, הוא אומר, כי בערבית הם עוד הלכו לישון בקבר. רק בבוקר כשהם קמו ידעו שהם חיים. אז יוצא שמשה רבנו בטו באב בערבית עוד לא התפלל, הגיע בדיוק לחשבון הזה 515, לכן הוא התפלל דווקא 515. עכשיו השאלה האמיתית, מדוע משה רבנו לא יכול להיכנס לארץ? התשובה היא שהוא נברא מנשמה של נקרא מעולם האצילות. וארץ ישראל גם כן היא שייכת לאותו מקום. ואם משה רבנו נכנס לארץ ישראל, יש פה התנגשות. אין מצב. אנחנו לא מבינים בזה, כן?
העולם הרי נברא מיש את ארבע עולמות, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה, שאנחנו בסדר התפילות כל יום שמתפללים, עד שמגיעים לתפילת 18, שזה אצילות, ואחר כך יש ירידת השפע. ארץ ישראל ומשה רבנו זה שלילי וחיובי. כל אחד יודע שכשהחשמלאי לא חיבר נכון את החוטים, קורה קצר. ולכן משה לא יכול להיכנס לארץ. זה מה שאומר לו הקדוש ברוך הוא. אין מה לעשות. כן, אם הופכים את השלומה. אם מחברים אותם יחד, נהיה קצר. אמנם משה היה שתי חיובי וחיובי, זה גם לא טוב. צריך שיהיה 0-1, ככה זה הולך במחשבים. פלוס מינוס. זה מה שקרה לנו עם משה רבנו, משה רבנו הראוי. וראיתי מכתב של הרב כדורי על הרבי מלובביץ', בדיוק את אותו דבר הוא כותב. שהוא גם לא יכול להיכנס לארץ ישראל, כי הוא מגיע גם מאותו נשמה שכתוב משה רבנו, ולא שייך אליו ארץ ישראל. מאוד מעניין העניין הזה של הצדיקים. טוב, בואו נראה בפנים, אחרי שהקדמנו את כל העניין הזה, נראה איך חזר השמשון לוקח את זה לאיזה כיוון שלו. מדרש ילקוט, עוד ג' והתחנן אל השם. למה והתחנן? כדי להיכנס לארץ ישראל. והוא תמוע. שזהו כל כך הרבה מתחנן, מה יש בארץ ישראל? ויובן במיידה אמרינן בסוף פרק כמה דה סוטה. בסכת סוטה דרש רבי סמלאי, או יש כאלה קוראים את זה שמלאי, מפני מה נתבע משה להיכנס לארץ? מה יש בארץ ישראל? וכי לאכול מפריה הוא צריך? מה הוא רוצה? לאכול את הענבים הטעימים מנווה איטלי? או אבטיח חצובה? מה הוא רוצה לאכול? חצילים נוימן, אני יודע שם את מה שאנחנו מכירים כאן מארץ ישראל. אלא אמר משה, יש כמה מצוות תלויות בארץ. אני הרי רוצה להיות שלם. ואם אני לא אכנס לארץ ישראל, חסרים לי, לתיקון הנשמה שלי, כמה מצוות. אכנס אני לארץ. אמר לו הקדוש ברוך הוא, מה הבעיה שלך? כלום אתה מבקש אלא ליטול שכר? מעלה אני עליך כאילו קיימתי, אתה תקבל את הצ'ק, אין בעיה. הבעיה שלך זה המשכורת? איך לפעמים הבוס אומר, אל תבוא לעבודה, תקבל משכורת, רק אל תבוא. תושבור, הוא אומר למשה, מה הבעיה שלך? הכסף, הבונוס, שב בבית, אני אשלח לך צ'ק. ואחי נמי, יש לי תמועה, מה זה הבעיה של משה? איך ייתכן שמשה רבינו, עליו השלום, ירצה לעבוד על מנת לקבל פרס? איך משה רבינו? אפילו אידיוט שבישראל, אם יש לו לב טוב, אינו עובד על מנת לקבל פרס. כולנו מכירים את המשנה באבות. אז שלא לקיים את המצוות על מנת לקבל פרס. לא כל בוקר אנחנו עושים, רגע, הקדוש ברוך הוא, רגע. קמתי מהמיטה, נטלתי ידיים, אז מגיע לי שכר. וירחתי שהכל על הקפה, בורא נפשות, רגע, עכשיו אני גם הלכתי לבית כנסת 300 פסיעות, והנחתי תפילין, סובבתי 8 פעמים, הרמתי את הידיים ללבוש תלית. אנחנו לא עושים את החשבונות האלה. אז איך משה רבינו משחק עם הקדוש ברוך הוא עניין של משכורת? ואף על פי שתרץ המערשה, שמתחילה קודם שייכנס, היה לו מחשבה הזו לקבל פרס. אבל אם היה נכנס, באמת היה עובד שלו על מנת לקבל פרס. אומר המערשה, יכול להיות שלפני שהוא הרגיש את הקדושה של ארץ ישראל, יכול להיות שהוא באמת דיבר על העניין הזה. אבל כשאדם כבר נמצא כאן בארץ ישראל, הראש כבר לא נמצא בשכר. אז אומר הזה רב שמשון, תראו את הלשון, במתחילה מכבודו, אין אילו אלא דברי נביאות. אומר למערשה, זה מאוד נחמד, אנחנו יודעים שהמערשה ברוח הקודש נאמר. אז אומר, זה ברוח הקודש. אבל אין אנו יודעים הטעם למה נתבע משה להיכנס לארץ ישראל, ולמה הרבה כל כך בתפילה. זה אתה משלים את של אתמול. אתמול ישבתי פה שעה, חיכיתי מישהו יגיש לי כוס אחד. כלום, ככה מערכים אורחים. אמנם, המגלה עמוקות. תרץ, דה בערך הניתה, דה עזרה, באה רחמי על יצרה דה עבודה זרה עובד. עכשיו אומר הזרע שמשון, בוא נגלה סוד. למדנו עכשיו בדף היומי, מי שלמד, מסורת יומה, עזרה הסופר, חוזר לארץ ישראל, והם רואים את היצר של העבודה זרה. אמרו, זה עדיין מרקד בינינו. ביקשו רחמים, הקדוש ברוך הוא נתן אותו, והם שחטו אותו. כן, שחטו אותו. בישלמה משה לא באה רחמה. עכשיו אנחנו מנסים להבין, מילא משה רבינו, כשהוא נכנס לארץ ישראל, למה הוא לא ביקש רחמים על העבודה זרה? הבנתי. מדוע? זה לא אהב אליי זכות על ארץ ישראל. צריכים להיות בארץ ישראל בשביל להבין מה קורה. אלא יהושע, מה היא לא באה רחמה? יהושע, אתה נכנס לארץ ישראל. דבר ראשון, תתחנן לקדוש ברוך הוא להעביר גלולים מן הארץ, והאלילים קרות יקרת ולתקן עולם במלכות שדי. כמה אתמול ביקשנו את העניין של הגאולה?
והיינו דקקפי קרא הלידי יהושע. באמת יהושע בעניין הזה הוא לא היה בסדר. הוא לא מספיק. לא יודע, לא עשה בי שזה מספיק. מי אנחנו שנדון, אבל ככה כתוב. כן, אומר הזרע שמשון, למה? ראינו קודם בכיסא רחמים שהוא מביא, שמשה רבנו רוצה להיכנס לארץ בשביל להציל את רבי עקיבא. זרע שמשון אומר רצה משהו אחר. היה משה רוצה להיכנס לארץ ישראל כדי להעביר היצר בעבודה זרה. זה לא סותר, כן, הוא רצה גם וגם. הרי למדנו בשבוע שעבר שצד של הקדושה רוצה כמה שיותר. הוא לתקן העולם כמו שעשה עזרה. משה רצה שזה יהיה על שמו הזכות הזאת. היה אתמול, משה אלגריסי, כשיצאתי אתמול, איזה יהודי אחד שאל אותי שאלה על השיעור. למה אני מתכוון? אתמול שיצאנו פה תשעה באב. אז הוא אמר לך, למה אתה מפריע לי לדבר? שיהודה לקח אותי. מי זה יהודי? ישב פה אחת. אתה יודע? איך קוראים לו? יהודה, כן, לקח אותי. רחמים. אז הוא שאל אתמול את הנושא הזה. אתם יודעים איזה רחמים? אתם יודעים מה אני מכוון. אני ישב פה בפינה אתמול ברמי. אז הוא שאל, הזכרתי אתמול במילה, מי שנמצא בזרע שמשון יודע את המושג הזה. כי למדנו את זה בשבוע שעבר. שאמרנו שהסדרה אחרא מסתפק בצעצועים. בדברים, הוא אומר לי מה הוא טיפש השטן. אז אני אמרתי לו את ההלכה שבערב ראש השנה לא תוקעים בשופר. למה בשביל לבלבל את השטן? וכולם שואלים, הוא לא זוכר משנה שעברה? אם אנחנו זוכרים, הוא לא זוכר? התשובה היא לא, זה לא אותו שטן. כל שנה יש משהו אחר, יש... זה תשובה אחת. אבל תשובה שנייה, אנחנו באמת כבר למדנו פה בזרע שמשון, שהסתרה אחרא מסתפק בדברים קטנים. אתה נותן לו שעיר לעזאזל, נותן לו מים אחרונים. אמרנו בתפילין נותנים לו כמה שערות, ועם זה הוא עסוק. אבל הצד של הקדושה מחפש כמה שיותר. זה אני לא יודע, אבל ככה כתוב מי הצדיקים. יש כמה תירוצים. יש כמה. אומרים כל תקופה יש חדש. נברך. לחיים אבי ומשה. אז בואו נראה את זה בפנים. וזהו בעת חנן אל השם בעת ההיא. מה זה בעת ההיא? בעת ההיא שתיקן עזרה את העולם. אומר משה, למה אני לא זוכר לדברים האלה? וזהו למור. אז שוב, לא מדובר פה עניין של קינה, חס ושלום. זה לא כאילו אומר, איך הוא נהיה לי ראש ממשלה עם 6 מנדטים, אני עם 8 מנדטים לא נהייתי ראש ממשלה. לא. לא זה אומר משה, למה עזרה נהיה ולא אני. לא. למה לא היה לי את הזכות שהיה לעזרה? זה נקרא קינת סופרים. כשאנחנו רואים יהודי עושה משהו טוב, לא שאני אומר למה לא אני רציתי את זה. ידוע מהצדיק רבי בוני מפשיסחה, שהיה אומר, ככה היה אומר, אם הקדוש ברוך הוא היה שואל אותי, אם אני הייתי רוצה להיות במקום אברהם אבינו, הייתי אומר לא. למה הוא אומר, מה היה לקדוש ברוך הוא מזה? אז את אותו מצוות שעשה אברהם, אני הייתי עושה. אם הוא היה אומר לי שאני אהיה גם כן אברהם, זה הייתי רוצה. שאז יהיה שני אנשים כאלו בעולם. מה הפירוש? אנחנו לא מחפשים בתחרות מי עושה יותר מצוות. אנחנו רוצים להגיע לרמה הזאת. אנחנו רואים יהודי עושה משהו טוב. אז אנחנו מזה מנסים להתחקות אחריו. זה מה שאמר משה רבינו, למה עזרה זכה לדבר הזה, ואני לא יכול להיכנס לארץ ישראל, לזכות, לשחוט את העבודה זרה. וזהו העברה נע. דה הרמב״ם בהקדמתו לספר היד שלו, יד החזקה, מנה 51 איסורים בעניין עבודה זרה. אז זה השמשון כנראה שפה, הוא יודע. וכל אלו היה רוצה משה להעבירה. זה אומר לנו, העברה נע. ועוד מילת העברה, גימטריה עזרה. באמת אדיר העבורת הזה. העברה בגימטריה עזרה. והקדוש ברוך הוא אמר לו, רב לך, וצו את יהושע דן צו אל העבודה זרה, אומר לו, זה המצווה ששייך לעזרה, כמו שלמדנו בפרשת פנחס, שמשה רבנו ידע שהמצווה להרוג את זמרי בן סלור, שייך לפנחס, ולכן משה לא עשה את זה. ובזה יובן המדרש, שבא להפוקי מרבי שמלאי, למה והתחנן? כלומר, למה הרבה והפציר כל כך בתפילה? למה נתאבה להיכנס לארץ? וכי לקבל שכר מצוות הוא צריך? זה אי אפשר. זה התירוץ כדי ותירץ כדי שייכנס לארץ. לא הייתה מחשבתו אלא להיכנס לארץ, אלא כן שכשיהיה לו זכות, הארץ,
יתפלל על היצר הרע דעבודה זרה ויבטלנו. ואף אם היה מת מיד בלי ליהנות מפרי הארץ, או בלי לעשות שום מצווה אחרת, היה לו די בכך לתיקון העולם. זה מה שמבקש מאיתנו משה רבנו, מבקש מהקדוש ברוך הוא. אני כל כך משתוקק לקיים את הדבר הזה, להרוג דווקא את העבודה זרה. וזה מובן, מה משה רבנו כל כך מתחנן. השעה 9, מה אתם אומרים, נמשיך עוד קטע אחד או שנסגור את האורות? כן, הציבור מסכים, שלא אחד ושלום גזל זמן. כמובן, מי שרוצה ללכת, אני מאוד אצטער, אבל הדלת פתוחה, אנחנו לא מחזיקים אף אחד בכוח, אבל מי שרוצה לצאת, שיחפש בחוץ עוד יהודים, ישלח אותם. אשר ילמדון להירא אותי בסמיך רי. בואו נראה פה עצות, איך להביא על עצמנו את אהבת התורה, את כוח של התגברות התורה. בסמיך רי ותקרמון ותעמדון תחת ההר, וההר בוער באש. קשה, מה לימוד שייך כאן? וכאמר אשר ילמדון, ולא אומרים לנו במדרש. מה זה העניין אשר ילמדון להירא אותי? צריכים ללמוד את זה? איך לומדים את הדבר הזה? אלא כששמעו ישראל קולו של הקדוש ברוך הוא. וגם בשבוע שעבר הזכרנו את זה בשיעור ברחובות, שאם היינו שומעים את עשרת הדיברות, אומר הזרע שמשון, מפי הקדוש ברוך הוא, לעולם לא היינו שוכחים מה שלמדנו. ולא היה יצר רע. אלא אומר הזרע שמשון, בשבוע שעבר למדנו, שעם ישראל התעקש שרוצה יצר הרע. התעקשנו על זה. למה? אמרו אחרת, מה אנחנו עושים פה בעולם הזה? אדם מתעורר ב-4 בבוקר, בקפיצה הוא כבר קם, רץ, אומר תיקון חצות, אומר תהילים, מגיע ללמוד. זה הכל עובד באופן אוטומטי. אין ניסיון. זה לא שווה. יש שיעורים, יש דרשות, הולך משיעור לשיעור, רץ מבית כנסת לבית כנסת, הולך לישון שעתיים, קם ללמוד, אין יצר רע. עם ישראל אמרו לא, אנחנו רוצים לעבוד ולקבל שכר. נכון שניפול 1,000 פעם, אבל פעם אחת נצליח, השכר הוא הרבה יותר גדול. למה זה כיסופה? זה בכלל העולם נברא. אבל בני ישראל אמר, גם אם אנחנו 1,000 פעמים ניפול, אבל פעם אחת נצליח, זה נחת רוח בשמיים. כששמעו ישראל קולו של הקדוש ברוך הוא, נתקע תלמוד תורה בליבם ואנחנו הופכים דף, והיו לומדים ולא שוכחים. אבל כשאמרו למשה דבר אתה עמנו, חזרו להיות לומדים ושוכחים. וכאן אמר הכתוב, אקל לי את העם והשמיעם את דבריי. אם כן, בסגולת שמיעת קולו של הקדוש ברוך הוא, יכינו לבבם להירא אותי. עצם שמיעת הקול, שהרי מיד נעקר יצר הרע מהם, עד שאמרו למשה, דבר אתה עמנו. כמו שלמדנו בשבוע שעבר. ועיין לאל בפרשת יתרו על הפסוק ויגד משה דברי העם. ומהו הלימוד שיש להם לעשות? ועוד ללמד את בניהם. וכשמסיים את בניהם ילמדו. עוד צריך תא מה העניין העירה עם האש. מה הקשר של כל זה ויש לומר. לקרא הכתיב כי השם אלוקך אש אוכלה הוא. ויצר הרע כבר ידענו שהוא נחש. הוא היצר הרע. והנחש תבואו להתרחק מן ההבל, כמו שכתב הרמב״ם. אני מאמין שיש פה כמה מושבניקים שראו איך רודים דבש מהכברת. איך מבריחים את הדבורים משלוצים מאכל הדבש? מדליקים אש, אשן. למה? כי הם בורחים מהחום. כשמדליקים אש, אנחנו יודעים מה דחקים. בדרך כלל החרקים, הזוחלים, הכל אלה, פוחדים מהאש, פוחדים מהחום. נחש, כשמדליקים קוצים, מדליקים אש, הנחשים בורחים. והנחש תבוא להתרחק מן ההבל, כמו שכתב הרמב״ם. בשמירת נפש, הלכה אחת, ובא בבית יוסף סימן, קופי ודבב, דיין ומיין. רבי שלמה, כבר כמעט סיימנו. אמרנו, אם אתה לא פה, אין לנו מה לעשות, אנחנו הולכים הביתה. אבל הציבור אמר, יש סיכוי שאתה מגיע. דיין ומיין שהיו חמין כל זמן שההבל עולה מהם. מה הכוונה? יש איסור של גלוי. אם משקה היה גלוי בלילה, על פי הלכה אסור לשתות ממנו, לא היום, היום אין החשים. אבל בזמנם שהיה גרים ממש ברצפה, לא היה דשא סינתטי, היה אדמה, ויכול פתאום לבוא איזשהו אורח. בלילה איזה נחש מגיע, עושה סיבוב במטבח, והוא מחפש מה לשתות. אבל יין תוסס בתוך ה-40 יום שהוא חם, שהוא מעלה אבל, נחש לא נוגע בו. למה? כי הוא חם. היום רק על פי המקובלים לא שותים משקה שהיה פתוח בלילה, כי יש את הכוחות הרעים. אבל מבחינת האיסור, אין איסור כי אין נחשים. מי שגר בבניין נורמלי, כן? לא מי שישן במדבר.
אז כאן אנחנו רואים את ההבל עולה מהם אין בהם משים גלוי. שזוחלי יפר מתיירין מן ההבל ואין שותים ממנו. זה הלשון. ככה כותב הרמב״ם, הם פוחדים מיפור. וזהו שאמרו זהל, מכאן אנחנו מעתיקים לתורה. כל זמן שעוסקים בתורה, אין מסורים ביד יצרם. ובראתי יצר הרע, ובראתי לו תורה תבלין, מפני שהתורה היא אש. והיצר הרע הוא הנחש עצמו, והנחש בורח מן האש, ולכן יצר הרע בורח מן התורה. הזכרנו אתמול, היה פה הרב נחומברג, כשיצאתי אני פוגש אותו, הוא אומר לי, כשאני שומע על הזרע שמשון, אמרתי לו, היית מורה שלי 3 שנים, באחיה, אז ככה זה יוצא, הוא אומר לי, איזה אהבת חינם. הרב נחומברג, זה סמל של אש, מה זה נקרא שאדם בא ללמוד, הוא אש, אש, כן, היצר הרע רואה אותו בורח, כמה רחובות, עד הכן יותר. והנחש בורח מן האש, ולכן יצר הרע בורח מן התורה, ולכן ניתנה תורה מתוך האש, כדי לתקוע בליבנו עירה שלמה. וכאן אנחנו מבינים, רואים אנשים לומדים תורה, וזה לא עוזר להם, כי התורה לא מגיעה, כמו שהגמרא אומרת, עם כל הגוף, צריך שיהיה ארוחה, עם כל הגוף. הגמרא מספרת על בוריה, אשת רבי מאיר, יום אחד נכנסה לישיבה, ראתה בחור שמתנדנד, ואומר בשקט, מה אומרת הגמרא, מה היא עשתה לו? מי זוכר? בת שבי, נתנה לו ביתה. אמר לו, ככה לומדים, אתה לא תזכור כלום. הגמרא אומרת, רק אם אתה אומר בפה, והאוזניים שומעות, וכל העצמות קולטים, אז יש סיכוי שנזכור מה שאנחנו לומדים. כמובן, אם עכשיו אנחנו כולם נתחיל ללמוד בקול, אז נצטרך להגביר את הרמקול, זה לא מתאים. אבל כשאדם לומד לעצמו, לפחות צריך להגיד בפה, בשביל שיזכור את זה. וזהו אשר ילמדו, דהיינו כשיראו שהתורה היא אש, ילמדו שכשיעסקו בתורה, יהיו ניצולים מהיצר הרע. וגם ילמדו זה, ילמדו זה את ביניהם. ולא יאמרו שאי אפשר לנצל ממנו, אלא דווקא בסגולת שמיעת קולו של הקדוש ברוך הוא. מה נבוא ונגיד, רגע, אנחנו לא פספסנו. אם הקדוש ברוך הוא נותן לנו את התורה, את 10 הדיברות, אז לא היה יצר הרע. אבל הפסדנו. ולכן לא. ואם כן, ביניהם שלא ישמעו קולו כיצד יהיו ניצולים, והם עצמם שלא רצו לשמוע קולו, מה תיקון יש להם? לכן ההצעה היא ללמוד עם כל בישיבות אומרים עם כל הברן. אתה הולך לישיבה בעזרת השם, מה זה שטייגן אתה כבר בטח יודע. כן, המילה שטייגן מה? תסבירו לו. שטייגן בישיבות זה, שטייגן ביידי זה לצמוח, לגדול, למשהו גדול. בברן זה התלהבות. תמיד הרבנים בישיבה אומרים ללמוד עם הברן. ברן זה אש, כן, כמו ברנר, אש, עם ההתלהבות. ובדרך זה יובן הטעם שאמרו במסכת תמיד, כל העוסק בתורה בלילה, שכינה כנגדו. ומהו זה הלשון של שכינה כנגדו? ועוד אמרינן במדרש על הפסוק שקראנו אתמול, בתשעה באב, קומי רוני בלילה. ודורשת הגמרא אין רינה של תורה אלא בלילה. וקשה שהרי הלילה הוא זמן שליטה לחיצוניים. ובשביל זה אנו נמנעים מכמה דברים בלילה, כגון עוד מעט חודש אלול, לא אומרים 13 מידות, עד חצות, ולעשות נפילת אפיים, משום מה האיסור על פי קבלה, הוא מגלה לנו פה ברמז, לא תחסום שור בדישו. יש איסור שהשור דש את התבועה, אסור לי לסגור לו את הפה, כי הוא מתגרה מהאוכל, תן לו לאכול, כמה הוא יכול לאכול. זה על פי הפשט. על פי הקבלה, שור זה מרמז על הכוחות הרעים, לא תחסום שור בדישו, אל תתעסק איתו. בזמן, הלילה זה הזמן שלהם, של הכוחות הרעים, אז תעזוב אותו, כי הוא יכול להזיק לך. אז איך אנחנו מתעסקים איתו? כמו שכתבו המקובלים, ולפי זה לא היה לנו ללמוד תורה בלילה. עכשיו היה אסור לנו להיות פה. כשהרב קליין סיים, היה אמר רבי חנניה, ונשם אריה, מי התפלל ערבית? אריה התפלל ערבית, סיים ערבית, צריכים ללכת הביתה, אסור ללמוד בלילה. איך אנחנו עכשיו יושבים פה ולומדים? שהכל הוא תם אחד ואיך קם הר. ולפי זה לא היה לנו ללמוד תורה בלילה, שהכל הוא תם אחד ואיך קם הר. עד הרבה, אין רינה של תורה אלא בלילה. דמשמע דיש יותר רינה בלילה מביום. ויש לומר דאמרין הנת, שאם יש אדם ער ושומר המשקים, אין משים גלוי. זה רעיון נדיר, הזרע שמשון. אני כל פעם מגלה חידושים, אני כבר לומד את זה ברוך השם כמה שנים, אבל כל פעם מחדש. אם אדם השאיר חבית של יין פתוחה בלילה, נכון, אסור לשתות אותו. היה רץ אחד הבדיחות ברשת לאחרונה,
שהיום איפה הרופות יודעים מי דחליל ומי לא, ראיתם את זה? ציפורים מגיעים. הם היום עומדים על הדחלילים, אז אומרים היום הציפורים חוצפנים. למה זה לא היה קורה פעם? הם אומרים, היום הם יודעים בדיוק מי דחליל ומי לא. מי שמשחק בטלפון יודעים שהוא בן אדם. אם רואים בובה בלי טלפון, יודעים זה דחליל, זה לא יכול להיות. היום איפה שאתה הולך, אתה רואה, אתה מגיע בבודקאסט ושומרים, שוטרים, כל הזמן עם הטלפון, במקום להסתכל מה קורה, הם עסוקים. אז ככה גם הדחליל. העוף אומר, אם הוא בלי טלפון, זה לא אמיתי, הוא מבין. אז עכשיו יש לי חבית יין. והאדם נשאר ער מסביבו, אין פה חשש גילוי. למה? כי החרקים, הנחשים, כשהם רואים בני אדם הם בורחים. לפי שזוחלים, מתיירים מן האדם. ובדרך אגב, נזכיר על תשעה באב, כל לילה הרי הנשמה שלנו עולה למעלה, בתשעה באב הנשמה לא עולה. כך אומר הארי הקדוש. תשעה באב הנשמות לא עולים למעלה, אין פיקדון. נשאר אותו נשמה, לכן אנחנו קמים עייפים בתשעה באב. ומשום אחי אמרו, דווקא שכינה כנגדו. אז מה למדנו? שאם יש שומר על הזוחלים, על המשקה, אז אין חשש של גילוי. אז אם ככה, הקדוש ברוך הוא שומר עלינו בלילה. וכתיב, הנה לא ינום ולא ישן, שומר ישראל. ומתוך כך, היצר הרע מתרחק ממנו, ואינו מתקרב אצל האדם. מי השומר שלנו? הנה לא ינום. שומר ישראל, ונמצא שאין לו שליטה כלל באותו זמן, אף על פי שהוא לילה, ואין לחוש מה שאמרנו לא תפסו. אז עוד הפעם, מי נתן לנו את הכוח בלילה ללמוד תורה? הקדוש ברוך הוא, שהוא שומר עלינו מהמזיקים, כמו שניקח את הסיפור שהאריה שמר על האור החיים הקדוש, כשהשיירה המשיכה עליו. ולכן אין רינה של תורה אלא בלילה, שבאותו הזמן דווקא נראה כוחה של תורה לאוויר החיצוניים מממשלתה. מה שאין כן ביום, שכבר בלאו הכי אין להם שליטה, כדכתיב תזרח השמש יוספון, ואף על פי שהיא אש, אינה אלא נגד יצר הרע, אבל לגבי ישראל, היא אור אותו. אז אם אני אומר שהתורה שורפת, אז אולי מי שלומד תורה חלילה נשרף, אומר לא, לכן אמר הכתוב, כנר מצווה ותורה אור, ואמרו שם המדרש, נרי בידך ונרחה בידי, הנשמה ביד הקדוש ברוך הוא. אם אתה משמרת שלי, אתה לומד תורה שזה אש, אני שומר לך לנשמה שהוא גם כן אש, שזה הנר. אתנן בבקמה אנחנו מסיימים. וכן זה בא בנרו וזה בא במשתנו. אז כשלמדנו את זה, כשהיינו בכיתה ג', למדנו פשט רגיל. אדם הולך ברחוב בלילה, אחד מחזיק נר, אחד מחזיק פשטן, והם נפגשים ומעלה לו את זה באש, יש הלכה, מי צריך שלם למי? אומר הזרע שמשון, זה הפירוש הרגיל. אבל בוא נראה עכשיו מה הפירוש. כלומר, אם בעל הנר ראשון, פטור בעל הנר וחייב בעל הפשטן. אם אני שמתי פה נר, ועכשיו עובר פה אדם עם פשטן, צריך להיזהר, מה, אתה לא רואה איך אתה הולך? בעל הנר הוא בעל הנפש. מה זה הנר הנשמה שלנו? שהוא מקדים וזריז לעשות מצווה. מי זה בעל הפשטן? יצר הרע. כי כן, קורבן קין היה פשטן, ורודף אחריו. כשאדם אומר, עכשיו אני הולך לשיעור, הפשטן רודף אחריו, אומר לו, רגע, חכה, אל תרוץ, עוד לא התחיל השיעור, יש לך עוד רבע שעה, תשמע קצת מה חדש, אם יש סגר, אם אפשר לטוס לחוץ לארץ, אי אפשר, אשכול עלינו, ואם בעל הנר הולך כדרכו בצדקתו, וביושר לבבו, אשרם ישראל, שבזמן שעושים רצונו של מקום, יצרם מסור בידם. וכן מצינו בדוד שהרגו ליצר הרע, ואף על פי שיצרו מתגבר עליו בכל יום. אבנר אמר, כל יום יש יצר הרע חדש, בעל הנר פטור. מי זה בעל הנר? הקדוש ברוך הוא. אמנם אם עמד בעל הנר, חייב. אם אתה נעצרת באמצע כביש ראשי וגרמת לתאונת שרשרת, כאן הביטוח כבר לא יהיה פרייר, כי כן עטעיף עיניך בו ואינו. הרי היצר הרע זה רק משחק. אנחנו תמיד נותנים על זה דוגמה, כמו בלון נפוח, כשאתה מסתכל עליו, הוא עף באוויר, איך זה נקרא, מעופף הזה, לא רחפן, כדור פורח, תוציא לו את האוויר, הוא מתפוצץ, הכל נופל. אבל אם הוא טס מעל החוף, כולם עושים לו שלום וכולם מרוצים, כי זה נפוח או משהו גדול, אבל באמת הוא כלום. אחר כך מקפלים אותו, שמים אותו בשקית מקולת, מכניסים אותו בפגש, מי רואה אותו? אותו דבר היצר הרע, הוא נפוח, אבל כשאתה בא אליו, עם התורה,
ברגע אין ממנו כלום. ואז יש ליצר הרע מקום לנוח. דהיין יצר הרע שולט אלא במי שליבו, פנוי מן התורה ומן המצוות. ככה הרמב״ם פוסק. זה קטע שמאוד מאוד מחייב. כי בשמיים לא נוכל להגיד, היה לנו יצר הרע, למדנו, היה לנו קשה ללמוד. זרע שמשון אומר, צריכים ללמוד. אבל כמה זרע שמשון היה בעולם? לא הרבה. לפחות אנחנו נדבקים בדרכים שלו, אז שבאמת יהיה מליץ טוב עלינו, שקדוש ברוך הוא יציל אותנו מיצר הרע. ובעזרת השם שבת, שבת נחמו, מתחיל ט"ו באב, הימים הנוראים, אנחנו גם מתקרבים, שקדוש ברוך הוא יהפוך את הימים האלה לששון ולשמחה, ושנזכה לגאולה השלמה מהרה בימינו. אמן, בעזרת ברוך הוא. אמן, חנניה. אשר אומר, רצה, הקדוש ברוך הוא, זה מצרים בפיעה, ילמד להם את הרוב שנאמר.